יש עניין להנהג את השבת, לעשות החונס לשבת, איך אומרים, להפעיל את הגוף שלנו, לעשות משהו למען החונס של השבת, לא לשבת ככה רגל על רגל. יש עניין לתרוח לשבת קודש, זה מה שהגמורה מלמדת אותנו. אומרת הגמורה במסרת שבת דף קוף יוטס עמוד א', שהשיעור יהיה לילוי נשמת רבי מאיר רבי שלמה מן רבי אבא בובו ימי. אומרת הגמורה, רבי הבא זמן מתלייסר איסטרי פשיטי ביסרו מתלייסר תבוכר, היה קונה 13 סוגי בשר כל שבת. ומאש נמדו הצינוי רודד דושו, הוא רק היה מגיע מהאטליזים השונים, מהמוכרי הבשר. אחד מכר לו לשון של בקר, אחד הביא לו עז, אחד הביא לו כבש, אחד הביא לו עודו, אחד הביא לו תרנגול רגיל, אחד הביא לו מי יודע, כל מיני סוגים, אבזים. 13 סוגים, 13 סוגים יותר נכון, עם עברית תקנית. היה מביא, ואומר לו, אשוריו, אשוריו, רק הלך והביא, ישר רץ והביא עוד. הוא היה בחונס של השבת, של עונג שבת. רבי אבוהו, רבי יוסי, בתחתו קודש שינו, מויש יבנורו. היה יושב על מושב של שיניו. שיניו, נראה לי שזה שח לפין משהו. היה יושב על כזה סוג של מושב, ששם היו, היה מנפח את האש, עושה תהליך של ניפוח אש. מה זה ניפוח אש? זה לקחת חתיכות קטנות של עיצים ולאט לאט להדליק את המדורה הגדולה. הרי אין שם, לא היה אז תנורים עם גז, הכל היה עם עיצים, היה צריך להתחיל להדליק את התנור אש בשביל לבשל לחובד שבת קודש. אומרת הגמורה, רבונון, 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 רבונון. נראה לי רבונון זה מי שזכה לגילוי אליהו הנביא, אם אני לא טועה. רבונון לובש גונדו, היה לובש בגד שחור, סינר כזה, מלוכלך, מתונף. אתם יודעים שמבשלים, מתלכלכים, הכל מתלכלך, היה לובש סינור כזה שחור, לובש את זה. דטונר רבי שמואל, בגודם שבישל בהם כדי רון לרבו, על אם זוהג בהם כועס לרבו, עם בגדים שבן אדם בישל, שלא יגיש איזה איך אומרים, הגלוב לרבן שלו, לא נעים. אבל לחובד שם בסקוידי, יש לבש רבונו, מתבגד, התחיל, איך אומרים, לבשל. לא השאיר את הכל לאישה, אמר, לא, אני אהיה שותף בחולן של השבת. רב ספרו, מחוג אחרי שהיה לוקח ראש של בהמה, איך אומרים, וכבר שם את זה על האש, מסדר את זה, עושה על האש בחצר. איך אומרים, רובה. רובה אב כנראה דג מלוח. מולח שיבוטה, היה מולח דג גדול, עושה, שם מלח, לחובת שבת. רבו נאמה דיק שרוגי, מכאן הרבה אנחנו רואים שהגברים בבית מכינים את הנירוס שבת לאישה. איפה אנחנו יודעים את זה לעשות את זה? הנה הגמורה המפורשת בתוכו. רבונה מדליק שרוג, היה עצמו מדליק תניר שמס, מטיב את הנרות כמו שאומרים. רב פופה גודין פסילוס, היה שוזר, לוקח צמר גפן כנראה ושוזר את זה על מנת לשים את זה בתוך המנורה, על מנת להדליק את זה לחובד שמס. רב חיסדה פורינסין, כך אותך חתיכות קטנות את הטרד. רבי ורבי יסי מצלחצי, והיו מבקים, פשוט חותכים, חותכים עצים לחובת שבת, היו עומדים, רואים, מי יודע, אתם מתחילים לדמיין 2,000 שנה אחורה, איך כל המערכת, כל המוירואים, התנועים, איך כולם היו, סיפור שלהם, ריצה לחובת שבת, כל אחד היה הולך, חותך, מכין, מולח, מביא בשר, כולם היו רוצים. רב זיירה מצאת הצטוטי, היה מצית את ה... את איך אומרים, את האש. אב נחמן בר יצחוק מחטף ואויל. כן, אז מה אנחנו רואים? רואים שיש עניין לתרוח למען השבת.